איפה שכאילו הוציאו את האמוניה, אז הולך להיות שם פי שלוש יותר גרוע. איפה שכאילו הוציאו את האמוניה? כאילו. למה לא הוציאו את האמוניה? הוציאו. אבל הולך להיכנס, הולכים להיכנס כימיקלים, פי שלושה בהיקפים. אגב, פינוי האמוניה זה לא הישג של קודמך, שהוא הצליח לפנות את המיכל? בעיניי, אם אתה מפנה משהו אחד קטן, אבל במקומו נכנס משהו ענק, שהוא הרסני לא פחות, אני לא רואה את זה כהישג. עכשיו, דרך אגב, אז בפינוי של האמוניה, אני אמרתי, זה נורא נחמד שאתם רוצים לפנות את האמוניה, אבל מה הולך להיכנס במקום?